נשוחח עם הגברת שכתבה את הספר הזה, לילית שדה בעלת הפרעות אישיות, הפרעת אישיות גבולית. אם הספר לא ילך והביקורת תקטול אותו, יש לה לדעתי מקום בכל משרד פרסום. צריך הרבה דמיון של קופירייטר כדי להמציא שם כזה. נכון. זה ילך נהדר, רק בגלל זה, שדה בעלת הפרעת אישיות גבולית. זה נהדר. שלום לך, דורית אוזנצווי. שלום. האמת היא שספר מחקרי. אומנם פופולרי, אבל בחקרי. אז הלילית, אני יודע שזה שדה שמפרטה גברים, ואם הם שוכבים איתה פעם אחת, הם דבקים בה ככה שהיא ממררת את חייהם, והם לא יכולים לעזוב אותה לנצח. נכון. עכשיו, אני מכיר אותה בסיפור של יוסף דה לרנה. נדמה לי שהוא מופיע אצל יורם קניוק, ביהודי האחרון אפילו, הסיפור הזה, נכון? אבל אני מתייחסת ללילית שהיא הרבה יותר קדומה, באלף הראשון של הספירה. וגם אז, שהגיעה ממסופוטמיה, גם אז היא הייתה מאוד מאוד... היא הופיעה במסופוטמיה לראשונה? לראשונה, כן. זה לא שדה יהודיה? לא. או גיירו אותה, משך השדה? גיירו אותה, בדיוק. איך היא חלחלה לתוך היהדות? היא חלחלה לאט לאט, כמו שכל תרבות שואבת אליה כל מיני גורמים. עכשיו, אבל היא הייתה אלילית. היא הייתה אלילית, אחרי זה... אלילית. היא הייתה, לא, היא הייתה אלה, ואחרי זה היא ירדה להיות שדה, ובשלב הזה היא פייפה ליהדות. עכשיו, הרבנים... זאת אומרת, שדים אנחנו מקבלים. שדים אנחנו מקבלים. אלילים לא, אבל שדים כן. אבל היא שדה מאוד מאוד ייחודית. היא, בעזרתה, החברה יכלה להגדיר את עצמה. אנשים באותה תקופה היו... תקופה? לא, מה לא זה, ימי הביניים? לא, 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 לא. לפני המאה השמינית. לפני המאה השמינית. אלף שנה לפני המאה השמינית. כן, כן. אנשים מגדירים בעזרת האחר השונה, המביל. נכון, נכון. כן. אתה רואה? אני רואה שקראת את הספר. נו, נגיד קראתי את כריכת הספר. כריכת הספר. אז מי היא הייתה? מי היא הייתה? היא הייתה שדה. שהביאה כל מיני התנהגויות מסוימות ממסופוטמיה. היא הייתה מאוד זנותית, היא הייתה אנרכיסטית, היא הייתה כל מה שאישה יהודיה לא צריכה להיות. ולכן היא הייתה סמל שהרבנים רצו לשמור על עצמם ולא רצו שאף אחד ילכה ביצר הרע, אז הם אמרו, תיזהרו, לילית נמצאת פה לא רחוק מכם. היו גם משווים, היו אומרים, נאמר, אם הייתה אישה יהודיה, נגיד שהייתה חוטאת, אז היו אומרים, היא לילית? כן, יש פסוק בתלמוד, שאני לא אצטט אותו עכשיו, מחוסר זיכרון, והם אומרים שמי שמסתובב לבד בלילה, שיזהר, כי לילית עלולה להדביק אותו. וברגע שלילית נדבקת, אז היא לא עוזבת את הבן אדם, ואז מה שקורה... הוא חוטא, והוא לא חוטא רק חטא מיני, אלא היא מושכת אותו לחטוא גם חטאים נגד התורה. ואז מה שקורה, החטא הוא כל כך נורא, שעלולה להיות לאותו בן אדם בצורת אישית, ולא רק זה, הבצורת היא תהיה גם בצורת כללית, חקלאית. כן, אבל הפחד הזה של הממסד הדתי, הוא פחד פשוט בגלל עצמאות האישה. אני לא יודעת אם אפשר להשתמש במושגים כאלה כשאנחנו מדברים על התקופה. על חשש מפני הפוטנציאל המדיח של אישה, כן. בדיוק. זה העניין. הגדרת נכון. תגידי, איך היא הופכת לאשתו הראשונה של אדם? של אדם הראשון, הכוונה. האדם הראשון, חווה יצאה מצלענו. איך מופיעה פתאום, גם במדרשים נדמה לי, יש עוד כן, סיפור כן, כזה. כן, כן, היא הולכת ומתפתחת, והיא חודרת... גם היא נוצרה מצלע. גם היא מצלע? היא לא מצלע. לא? היא לא מצלע? הרי בבראשית יש שני פסוקים שמתייחסים לבריאת אדם וחווה. נכון. אחד, היא נולדה כאנדרוגונוס, והשני, היא נולדה מהצלע. ורצו להשלים... אנדרוגינוס, את מכוונת, בצלם אלוהים ברא אותם. כן. בצלם אלוהים ברא אותם, זאת אומרת, ברא אותם יחדיו. נכון. והשנייה, לוקחים אותה, עושים לנו ניתוח ולוקחים לנו צלע. נכון. אז כשרצו להסביר את זה, אז הם אמרו, למעשה נולדה אישה ראשונה. ואותה אישה, היא הייתה מאוד פמיניסטית, במושגים שלנו, והיא אמרה לאדם, אני למעלה, לא אתה. והוא לא יכול היה לחיות עם זה, והוא אמר לה, או את שומעת, או את הולכת. אם ככה אני לוקח צלע ועושה לי חדשה.
את זה הוא עוד לא ידע. לפני זה הוא התלונן לאלוהים, כי לילית ברחה. מדובר גם בתנוחות מיניות, אני חושב, נכון? התנוחה המיסיונרית, כלומר, תנוחות מהפכניות. נכון, זה התחיל אז, ודיקאו את זה בעודה באיבה. בוא נניח את זה. לא הבנתי מה התנוחה המיסיונרית. אני אסביר לך אחר כך. אתה ילד גדול, אני יכול להסביר לך, אבל לא בתנוחה. אני אסביר לך, כן. אני חושב שאנחנו נגמור פה. מי שרוצה לקרוא את הספר המרתק הזה, ולדעת איזה סכנות עוברות לו בלילה, מדובר בעיקר בסחרים. אז לא, שיק, לא, גם לא, דווקא. יותר מאוחר היא מתפתחת ו... היא יכולה לשנות את מינה, היא נכון? היא יכולה לשנות את מינה, זה בשום אופן לא יכול להיכנס לתלמוד. היא יכולה להופיע כגבר המפתה נשים. כן. אוקיי. ורק יש לה עוד תכונה אחת נוראית. יש פנים מורכבות ביהדות, אנחנו לא נוכל אוקיי. לגלות אוקיי. את כולם בהזדמנות זאת. אוקיי. תודה רבה לך, גברת רוזנצווייג. שלום גיא ליאר. שלום. אנחנו מציצים לטלוויזיה.